וזה האוטו שלי. מה עושה האוטו, רחל? הוא בא אליי? וזה האוטו שלי. זה האוטו של רחל. זה לא זה האוטו שלי. נכון, זה האוטו של אמא? זה האוטו של אמא. זה של אמא? לקחת אתכם למעון עם האוטו של אמא? אמא הולכת לעבודה עם האוטו של אמא? זה הנוף שלנו שאנחנו רואים ממול. קריב, סמי. לגן, משה? הנה רחל. קצת יותר מ-16. קצת מה? אתה לא תקרוב? עוד מעט, אני מקרב אותך עכשיו. לא יצא. רגע, אל תזוזי. איזה פוזה מצחיק אתה מצחיק את המצלמה? תרימי את השערות. טוב, מספיק. שלי, שלי, שלי. הנה שלי, אבא, תגידי שלום לאבא. אבוא לך לעבודה. שלום. שלי. מקרוב, בקרוב. את אוהבת את עליזה, שלי? כן? את רוצה אני אקח אותך למעון עכשיו? יאללה, בואי נלך למעון. משה לא רוצה, למה אתה רוצה ללכת למעון? למה אתה לא רוצה ללכת למעון? היית כל היום, תספר לה, היית כל היום במעון היום. שלי, אנחנו הולכים לאסתר ולמיטל שלי, שלי, שלי ממי, תסתכלי על... מה? איפה את הולכת? איפה? עם מי את הולכת? עם סבתא? תרדו, יאללה. משה, משה. סמי שם הנוף. איפה? בוא תראה. בת כמה את, רחל? אני בגיל 23 נקודות. חוץ מזה זה לא נהוג להגיד את הגיל. עכשיו אני מצלם את שלי. סמי, תן לי משהו. אנחנו גרים בגילו. זה הבניין של אחותי אסתר, איפה שהיא גרה. אנחנו גרים פה כשנה בערך. מה, 3 שנים אנחנו גרים פה. לא, אתה לא מדבר על עצמי. נו, אל תצלם רק את הילדה שלך, מה עם הילדים שלי? בוא, דודי! דודי! שלי? בוא, משה! שלי? בואי, קחי שלי, תשחקי איתה, רחל. עשי איתה משהו. משה, בוא! משה? שלום, משה. לך תשחק עם שלי. משה, בוא לכאן רגע. בוא לכאן. משה, לך. בוא לכאן אליי. בן כמה אתה? לא לרוץ, לא לרוץ, לא לרוץ. תעמוד, תענה לי. בן כמה אתה? 6.5. 6.5. אתה הכי גדול? לא. הכי קטן, נכון? ואת מי אתה אוהב יותר, אבא או אמא? שתיים אותו דבר. שני אותו דבר. זו שאלה שטותית מה ששאלתי. איפה האחים שלך? מה? שלי, בואי, קר. נו. אסתר? נו, הוצאתי את הילדה? יש נאורות? רואה אותם? כן, אז... אני בא אלייך, את לא צריכה... טוב, סמי, בכמה אתה... כי אתה יותר מדי קרוב. אני קרוב? כן. למה זה לא צבעוני? זה יהיה צבעוני שלי, בואי אימא. ציפור! איפה ציפור שלי? איך עושה ציפור? איך עושה ציפור? לא, אותה מצלם. ציף. לא, אני...
שלי, בואי אימא. תמיד הקרוב. לא, אז חבל, אני כיוונתי לך. לא חשוב. טוב, אני אראה לך איך מכוונים. המרחק. איך מפסיקים את ה... זהו, זה המרחק. מפסיקים את הסרט? פה. עוד פעם, עושים עוד פעם, מפסיקים. עכשיו תקרבי אותי אלייך. נראים את היד שלי? לא. איפה היד? כן. הנה היד שלי. עכשיו תראי, פה. לא, זה לא איך בטלוויזיות, אתה יודע, אנשים שלא רוצים שיצלמו אותם, איפה שמים את היד שלהם. את תקרבי ותרחיקי, יש לך שם... כן, עכשיו... בסדר? תקרבי. עכשיו אתה מתרחק ממני? בואי נא, איפה אתה בורח? לא, אתה תזוז. אני לא אזוז. רואים? מה בלי... את אומרת? זה שחור ולבן, אמרתי לך. תפסיקי. רגע, שלי. עד שאני אמצא את הכפתור איפה מפסיקים. שלי! בואי, מאמי, בואי. בואי תני לי מהנשיקה. שלי? איפה סוכריה? מה איפה הלך סוכריה? אסתר? לא היה לי זמן להחליף לה בגדים אפילו מהמעון. איפה משה? לא, משה, סמי, התחלתי ליהנות לצלם. מה כן? את המצלמה עכשיו, את רואה איך את מקרבת ואיך את... כן. את רואה שני צבעים? רגע, מי שמה? שני אורות. חוץ מהכיפה למי? לא רואה. צילמנו. איפה הוא בכלל, משה, נכון? איפה משה? הנה אבא הולך לקרוא תביא אותו, בוא, משה. לילד הגדול שלו. משה! בכלל אנחנו לא יודעים אם יצא הסרט הזה או לא, אבל אני אקח צ'אנס. תראי, סמי איך הוא רז, יוגוסלביה והירח דבש הוא היה קופץ, עכשיו הוא עוד בכושר מאז, אני מקווה. הנה משה. משה איפה הוא על ידה? משה! משה! זה הוראה אופניים. למה בכית? גם אח המטומטם הזה שיש. בלי קללות, הווידאו הזה לא קולט זה. מה הוא עשה? איזה אח? דודו, הוא לוקח לי כל הזמן את אוי, זה לא יפה. אנחנו נאשים אותו, אנחנו נשלח לו כבר... מי זה, אתה? לא, זה משה. איפה דודו? שלי! כן. שלי! בואי, מאמי. לא שומעים את הקולות. בואי, אחר כך שומעים קולות. שומעים, אבל זה וידאו. שלום, מאמי. שלום. דודי, סע. איפה שלי? אני רוצה להקים אותך. שלי! רגע, איתך. שלי, מאמי. שלי! איזה יפהפייה של אימא. איזה יפהפייה. אני מצלמת אותה, אני מנסה לתפוס כל הפנים שלה. סיבוב כאן על האופניים. בואי שלי. סמי, אני חושבת שאני אלך לעבוד בזה. כן, אבל אני רוצה סיבוב. צילום חתונות. רגע. משה, בוא, אני רוצה שתספר לנו... לא, קודם כל אתה מספר לנו סיפור, ואחר כך אני אתן לך אופניים. תספר לי עם הסיפור. מה אתה רוצה ממני? תגיד לי, איך קוראים למטפלת שלך? מה אתה עצבני? הוא נורא עצבני. וואי, עשית פיפי. עשית פיפי? די. טוב, תני לו את האופניים, שידבר. בוא, משה, תשב ותדבר. משה, אתה רוצה לשיר לנו שיר, שאחר כך אנחנו נשב בספה ואנחנו נשמע אותך, איך אתה שר יפה? לא, לא. אני אספר לכם. כן. שהוא יספר לנו, נו. כן. רחל? לא, לא, לא. נו. את רואה שני אורות, רחל? כן. תשאיר את השיר. ספר, נו, רק תני לו שהוא יספר מה שהוא רוצה. אבל אני אספר לכם על ההליקופטר. יופי. רויטל, תראי את השיר. ההליקופטר. כן. מחזיר לו את המטוס. איפה תיקח את אימא שאתה תהיה גדול? לא. איפה תיקח שאתה תהיה זה? די, אתה תזביק לי. טוב, תחזיק פה. משה. תחזיק פה. משה, איפה תחזיק תיקח? פה. משה, איפה תיקח את אימא שתהיה גדול? הוא ייקח אותך. לאן?